ברקים ורעמים מפחידים כלבים, איך נוכל להקל על הכלב במצב של חרדה? ראשית, חשוב להבין שכלבים יחפשו במצב כזה מקום מאוד מאורתי, נוכל אולי לפני כן ללמד את הכלב להיכנס ולהגיע לאותו מקום בטוח, הוא משהו שהוא נותן תחושה של ביטחון. להביא את הכלב למצב שהוא עייף גם פיזית וגם מנטלית. טיול מאוד ארוך, משחקים בטיול עצמו, משחקים בבית, לתת לכלב משהו להתעסק איתו במהלך הסערה לכרסם, ככה המוח שלו פחות עסוק בחרדה עצמה ויותר עסוק במה שהוא עושה הרגע. אני לא רוצה שהיא תימלט, אני לא רוצה שהיא תהיה במצב של תנועה, אז אני אפילו קצת חוסם עם היד כאן ואז ליטוף ארוך וכבד עם כל היד, מהראש, כמו מסאז'.